אני חושבת שמספיק והן היו מספרות על המצב שהן נמצאות בו לבן אדם אחד לפחות, אז כבר הדברים היו נראים שונה. אם את היית מספרת? אם אני הייתי מספרת, לא הייתי עוברת חצי מהסבל שעברתי עד היום. עכשיו אנחנו עם הסיפור הזה. בכל שנה מושמדים כ-7 מיליארד אפרוחים זכרים בתעשיית הביצים. זה קורה משום שהם אינם יכולים להטיל ביצים כמובן, ולכן אין בהם שימוש עבור התעשייה. כמה חברות ישראליות מנסות בימים אלה לחסוך את ההרג הזה בדרך של הפיכת הזכרים לנקבות, פתרונות שגם הם כמובן מעלים תהיות חדשות. בן מיטלמן עם הכתבה. בלול של איציק מנדל נמצאות כרגע 18,000 אפרוחות, כמעט כולן נקבות. הזכרים הושמדו באכזריות זמן קצר לאחר שבקעו מהביצה. לדוגמה, 1,000 ביצים, רק 80% יבקעו לך בכלל, ומתוך ה-80% האלה, 50% יהיה זכרים. ומה עושים איתם? משמידים אותם. היום גורסים אותם. היום הדרך היחידה שהיא אומנית במרכאות, זה שגורסים אותם. בתעשיית הביצים האכזרית מושמדים הזכרים כי אין בהם תועלת כספית. הם גם אינם מתאימים לתעשיית הפטם משום שמדובר בעופות מסוג שונה לגמרי. העולם מגלה עניין רב בניסיון לשנות את המצב משום שלא מדובר רק בבעיה מוסרית אלא גם בהרבה כסף של התעשייה שנזרק לפח. אנחנו מאמינים שהפתרון שפותח במכון וולקני ושאנחנו ממסחרים אותו הוא הפתרון האמיתי שיאפשר למעשה דורות חדשים שרק הנקבות יפקעו מתוך הביצים. הפתרון המדובר נשמע בהתחלה דמיוני. החוקר דוקטור יובל צינמון מהמכון הוולקני הצליח ליצור התערבות גנטית שפשוט תעלים את הצעצעים הזכרים מהזן המדובר. זה בעצם יצירה של תרנגולת מתוך התאים האלה, שהיא מתפתחת לתרנגולת עם תכונה שגורמת לכך שכל הצעצעים הזכרים שלה הפסיקו להתפתח. הנקבה שכן מתפתחת היא זהה לחלוטין מבחינה גנטית לתרנגולות שמשמשות כיום בתעשיית ייצור הביצים. לא נגענו, לא שינינו. מה ששינינו זה רק את הזכרים. הפיתוח שעוד נמצא בשלבי ניסוי מעלה שאלות מוסריות נוספות על התערבות האדם בטבע והיכולת להכחיד זן מסוים. מצד שני, כאמור, היום הזן הזה מושמד על ידי בני האדם. אתה שמתעסק בתחום הזה, נגיד, זה גם משהו ש... כואב לך? אני, בתור בן אדם, לא מעדיף את זה? עזוב אותך עכשיו מהכלכלה. לא, למה שאני לא אעדיף את זה? מה, אני עד כדי כך אכזרי? מה, אני רוצח? לא. פיתוח ישראלי אחר המוגן בפטנט עורך כעת ניסויים שמטרתם לשנות את מינם של האפרוחים מזכרים לנקבות כשהם עדיין בביצה. הפתרון שלנו הוא מכניסים ביצים מופרות למדגרה, והשינוי היחידי שבעצם הן מקבלות זה שמושמע להם תדרי קול בזמן מסוים במהלך תהליך ההדגרה. אנחנו משנים מעט את הלחות והטמפרטור ובעצם משנים את תנאי הסביבה שלהם מעט. היכולת שלנו כבר הוכחה לשנות את היעד שלה מזכר לנקבה באמצעות גלי קול. חברות האלה ואחרות מדגישות כמובן קודם כל את החשיבות המוסרית הגדולה שבהצלחתן. ארגוני בעלי החיים מנגד כמובן ספקנים. ככל שיש הקלה והפחתה של סבל של בעלי חיים, אנחנו כמובן תומכים בזה. האם הפתרון יבוא מהטכנולוגיות האלה? אני לא יודעת. אני לא יודעת איך זה ישפיע עליהם, למשל, כתרנגולות בוגרות. והפתרון, אנחנו רוצים לחפש טכנולוגיה כדי שנוכל להמשיך לנצל אותם, כשהפתרון הוא פשוט לא לקנות המוצרים מהחי. בינתיים אוכלוסיית העולם הגדלה צורכת יותר ויותר ביצים כמקור החלבון העיקרי. בעקבות הטכנולוגיה החדשה, כשתקנו ביצים בסופר בעוד שנתיים או שלוש שנראו לכם אותו הדבר, גם הטעם לא צפוי להשתנות. אך תהליך הייצור וגם הסבל שבדרך יעברו שינוי משמעותי.